מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. עם העלייה בשכיחות בדיקות ההדמיה בילדים, אנחנו רוצים לדבר על נושא הקרינה וההרדמה. ואיתנו דוקטור ליאת בן סירה, מנהלת יחידת הדמיית ילדים במרכז הרפואי תל אביב. שלום לך דוקטור בן סירה. למה אנחנו קוראים בדיוק הדמיה? הדמיה זה בעצם כל הכלים שיש לנו להסתכל על הגוף מבפנים. מעבר לבדיקה הפיזיקלית, לאנמנזה, לקבלת הנתונים, אנחנו הרבה פעמים צריכים לראות מה קורה בפנים. וזה כולל בעצם את כל המודליטיז, את כל הדברים השונים שאנחנו מכירים. זה יכול להיות אולטרסאונד ו-CT ו-MRI וצילומים רגילים ושיקופים ובריום למיניהם. אז בואו נגיד ככה, במה הבדיקות נבדלות זו מזו? קודם כל נדבר על העיקרון. אוקיי, אז העיקרון הוא שיש בדיקות שקשורות בקרינה, וכאן אנחנו חושבים שמשתמשות ב-X-rays, בגלי רנטגן. רנטגן, אוקיי? ולהם יש משמעות מבחינת הקרינה, ועל זה נדבר בהמשך. אז זה כולל שיקופים, צילומים רגילים שבהם יש מעט מאוד קרינה, ו-CT. CT בעצם מרכז הרבה מאוד X-rays בצורה מאוד מסוימת ויש בו קרינה בצורה יותר גבוהה. ולכן, וזו הייחודיות של ההדמיה בילדים, שאנחנו הרבה פחות משתמשים בסוס העבודה העיקרי שמשמש למבוגרים, שזה ה-CT, ומנסים למצוא פתרונות אחרים, וזה אולטרסאונד ו-MRI. אז בתוך האפטרמט, בשילוב הזה, אתה יותר הולך לכיווני הדמיה אחרים, כדי להימנע מהנושא של הקרינה. מהם המצבים הכי נפוצים בבית החולים שמשתמשים בהם להדמיות בילדים? כאבי בטן, הייתי אומרת, בשאלה של אפנדיציטיס, אם זה בגיל היותר מבוגר, בגילאים היותר צעירים, זה שאלות של התפשלות, כניסה של מעי, נכנס לתוך עצמו, זה בדרך כלל קורה בגיל 10 חודשים, עד שנה וחצי. אלה המצבים, זה קבוצה אחת של מחלות כירורגיות בטניות, וקבוצה השנייה שהייתי אומרת שהיא מאוד שכיחה והרבה יותר פופולרית, זה בתחום הנוירולוגיה, כאבי ראש, שזה מאוד מאוד שכיח, והיום אנחנו יודעים שחייבים לעשות בדיקת הדמיה גם עם כאבי ראש משמעותיים כדי לגלות גידולי מוח, ובצורות מאפיין ולא תמיד יש להם. לפעמים כאב ראש הוא התסמונת, ההסתמנות הקלינית היחידה בלי שיהיה להם ממצאים נורולוגיים אחרים. כלומר, יכול להיות רק כאב ראש בלי חולשה, בלי שיתוק, בלי שום סימפטום אחר, אלא רק הכאב עצמו. וזה יהיה ביטוי של, זה בעצם יהיה הדבר היחידי, וזה הביטוי הכי שכיח לגידול מוח, שאחרת לא תגלה אותו. כן, אבל רק צריך להגיד. לילדים, בניגוד למבוגרים. אבל צריכים להגיד שלא כל כאב ראש בילדים צריך לחשוד בגידול במוח, ויש הרבה כאבי ראש מסיבות שונות. אבל צריך לשלול, אם זה כאב חזק, חוזר, צריך לשלול. מפנים להדמיה רק שבאמת הרופא הקליני, הנוירולוג או הרופא המשפחה מתרשם ממשהו שהוא מאוד מרשים אותו בכאבי הראש האלה, וכמובן אם יש הקאות ליליות וכאב ראש שמופיע מהיר אותו משינה, יש סימנים מאוד אופייניים לסוג המסוים של הכאבים הראש המדיגים. אוקיי, עכשיו, למה ילדים יותר רגישים לקרינה? הסיבה שהם יותר רגישים לאקס-ריי היא בקרינת רנטגן, כן. בקרינת הרנטגן היא משתי סיבות. אחת היא שהם, המבנה הגוף שלהם הוא עגול, הם יותר ספרים. אז שטח הפנים שלהם יותר גדול מהבפנים, אז הקרינה מתרכזת בצורה יותר משמעותית. והסיבה השנייה היא ככל שאנחנו יותר צעירים, וכאן צריך מאוד לסייג את זה. הרגישות שלנו היא בדרך כלל בחודשים הראשונים לחיים ועד גיל שנה. מגיעים אליי הרבה פעמים אנשים בני 19 או אפילו אנשים בני 30 ואומרים אנחנו מפחדים מקרינה. לא רלוונטי, ממש לא רלוונטי. לא רלוונטי בגלל זה. זאת אומרת, הרגישות של התאים המתחלקים, וככל שאנחנו יותר צעירים והחלוקה של התאים יותר רבה, שאנחנו בגדילה, גדלים יותר, ואנחנו כן. גדלים, אז הרגישות שלנו לרנטגן. וזה מאוד מוגבל. עכשיו, צריך נורא להיזהר בעניין הזה. אני חושבת שהעבר, קרתה מהפכה בתחום ההדמיה. אם פעם לא הייתה מודעות לנושא של קרינה, אז יצאו את כל המאמרים לפני כמעט 25 שנה לגבי הקרינה, שהתבססו על מחקרים מירושימה ועל כל מיני חישובים. היום הקרינה
היא מאוד מופחתת ברוב המקומות, בבתי החולים גם הגדולים. גם מכשירי ה-CT היום הם עם כמויות קרינה הרבה יותר. הם השתכללו מאוד. יש היום מכשירי CT שאתה בתוך 20 שניות או 10 שניות אתה עושה סריקה מלאה עם קרינה מינימלית, גם בתזוזה אתה לא צריך להרדים את הילדים. ולפעמים בתוך המאזן הזה הרבה יותר נכון, אם יש בעיה מאוד משמעותית, לעשות CT ולא לפחד מהקרינה. אני מוצאת את עצמי היום מתעסקת לפעמים עם אנשים שלא רוצים בסיטואציות מאוד קריטיות לגבי הילד שלהם, לא אוהב שיש לו סרטן וצריך לעקוב אחרי גידול מדיאסטינלי גידול בבית החזה, כן. הם לא רוצים לעשות קרינה כי הם מפחדים מהקרינה, וזה כמובן לא רלוונטי. בוא נדבר על בדיקת ה-MRI. מהי בדיקת ה-MRI? איזה אנרגיה היא משתמשת? ואיך היא מתבצעת? בדיקת ה-MRI היא בעצם תעודה מגנטית. אנחנו נכנסים לתוך מכשיר שהוא, וכאן יש לנו את הדוגמאות של המכשירים, ואנחנו עושים אותם מאוד נעימים, ויש לנו תמונות ברקע, ולפעמים על התקרה, כמעט יפה כמו באולפן כאן מבחינת הזה, ואפשר להקרין סרטים. ואנחנו גם משתמשים בבית חולים יחידלוב ספציפית בהדמיה, אפשר לראות סרטים תוך כדי ולשמוע מוזיקה, ילדים יכולים להביא את האמצעים האלה כדי ליהנות מזה ולהסב את תשומת ליבם מהעיקר. בעיקרון צריך לשכב ולא לזוז. הצורה שה-MRI עובד, הוא עובד על רצפים מסוימים שרוכשים את כל האינפורמציה בבת אחת. לכן בילדים בגילאים שהם עדיין יזוז, אנחנו נצטרך הרדמה. למעט במצבים שבהם אתה פיתחנו כל מיני טכניקות שאפשר לעשות הדמיה מאוד מהירה, למשל הדמיית העובר אפשר לעשות את זה, וגם בילדים שבהם יש צורך לעשות הדמיה מאוד מהירה, למשל אם השאלה היא מאוד פשוטה כמו הידרוצפלוס, אתה רוצה לראות את זה, אתה יכול להשתמש במעט מאוד הרחבת חדרי המוח. הרחבה של חדרי המוח בהקשר של נורוכירורגיה או איזה בעיות דחופות, אתה יכול לעשות בדיקה מאוד קצרה וממוקמת בשאלה הזאת, ואז ההורה יכול להצטרף, הוא יכול לעמוד ליד הילד בסיטואציה הזאת, לפעמים אפילו לשכב עליו ולהחזיק אותו, ואנחנו יכולים לצמצם מאוד את ההדמיה גם בסיטואציות האלה. עכשיו, האנרגיה היא אנרגיה מגנטית, זה לא אנרגיה של גלי רנטגן. אין כאן שום נושא של קרינה. של אקס-ריי, אין כאן שום נזק, זה, והרבה אנשים מתבלבלים, כי מכשירי ה-MRI נראים מאוד דומה למכשירי CT היום. הם דומים מאוד והם רועשים יותר. הם רועשים מאוד, ולכן אנחנו משתמשים באטמי אוזניים. אנחנו עושים היום לילדים, לתינוקות של עד גיל חודש וחצי, ללא הרדמה, אנחנו עוטפים אותם, שמים להם אטמים, ומאכילים אותם, דוחפים אותם לתוך המגנט, ויכולים לעשות MRI שלם ללא הרדמה בסיטואציות מאוד מסוימות. עכשיו, אם צריך להרדים או לטשטש? אם צריך להרדים, אז מה בעצם השאלה? לא, אז מגיע רופא מרדים והוא מחבר. אז הוא מלווה את ה... זה, הוא יכול לבחור את הטכניקה. ברוב המקומות לא צריך להכניס טובוס לתוך הזה, אלא שמים רק דרכי אוויר. זאת הרדמה קצרה יחסית של בין חצי שעה, אז אין, היא לא מחיבה, אז אין, זה בעצם לא כל כך מסוכן. גם פה יש, אני חושבת, הרבה מחשבות שזה, כן. שאנשים מאוד דואגים מההרדמה, אבל ההרדמה היא מאוד בטיחותית. היא קצרה, היא כמעט כמו לעשות קולונוסקופיה, וזה מהרדמה... זה תשטוש, תשטוש קצר. זה קצת יותר מתשטוש מבחינת זה, בהחלט הרדמה בזה, אבל היא לא מסכנת בשום צורה את הילד. אחת הבעיות שב-MRI, לא בעיה, אבל ב-MRI אנחנו לפעמים משתמשים בחומר ניגוד, בגדולניום. והופיעו איזה מאמרים לאחרונה שהגדולניום מצטבר במוח, אלצהיימר וכל מיני סיפורים. תאירי את עינינו ותרגיעי אותנו. אוקיי, זה ממש פרסומים בכמה חודשים האחרונים. קודם כל, הגדוליניום לעתים קרובות בהדמיית המוח, יש צורך לתת אותו, אוקיי? כי יהיו גידולים שלא נראה, או יהיה גם בבטן כלי דם שלא נראה אם לא נזריק. למרות שיש לנו טכניקות אחרות לראות כלי דם בצורות בלי הזרקה, הטכניקה היותר טובה היא כן להזריק. אז הצורך, כשמגיעים אלינו להדמיה ב-MRI, אנחנו הרדיולוגים בעצם מחליטים על הפרוטוקול. זה אחד התפקידים החשובים שלנו, ובהרבה מצבים באמת צריך את זה. עכשיו, ודאי לילדים שצריכים לעקוב כל כמה חודשים אחרי גידול מוחי שלהם ולראות את ההתנהגות ואת התגובה לטיפול ואת המערך. הפרסומים שהתפרסמו הם על חומר גדוליניום מאוד מסוים
שהוא לינארי ולא איזה שאגב בבית חולים יחילוב מעולם לא השתמשו בו, אוקיי? זה המגנביסט, בניגוד, אני לא אכנס... כלומר, יש להם כמה חברות שמייצרות את הגדולניום, ובזה מדובר על חומר מסוים של חברה מסוימת? שבו יש שכיחות יותר גבוהה. כן. אוקיי? עכשיו, כשראו את השקיעה, אין שום מחקר עד היום שראה איזשהו קשר בין המראה, שיש אות גבוה בגרעינים הבזליים, לבין איזושהי הפרעה כלשהי. פרקינסונית או משהו שקשורה לגרעינים הבזליים. הדבר היחידי שמתואר זה בכמה מאמרים, והקבוצות הן מאוד מאוד קטנות, רואים את המראה של השקיעה. זה עדיין לא אומר, זה בגלל שגדוליניום זה התכונה שלו, הוא צובע בצורה מסוימת, בצורה פרמגנטית את המוח ומאפשר לך לראות את זה, ראו שהוא שוקע במקומות מסוימים. אין שום קשר לתפקוד, בוודאי לא לפרקינסוניזם. אני לא מכירה אף כן. פרסום בנושא הזה. אוקיי. אוקיי? עכשיו, מילה אחת לגבי CT. CT, מה כמות הקרינה ב-CT? אמרת לנו כבר שיש היום מכשירים שפועלים על אנרגיה מאוד מאוד נמוכה, על כמות קרינה מאוד מאוד נמוכה. הצורה למדוד את הקרינה משתמשים במושג שנקרא מיליסיבר. זה היום... זה המדד. זה המדד שהוא מדד שגם לוקח בחשבון, ובילדים הוא צריך לקחת בחשבון גם לא רק את הכמות הקרינה עצמה, אלא גם את ההתייחסות של הפר נפח של ילד, והיא מחושבת פר שטח. כדי לסבר את האוזן, שאנחנו טסים לטיסה לאטלנטית, מישראל לאמריקה, מעל החלק הצפוני של כדור הארץ, ואנחנו יושבים ליד החלון, אני לא רוצה עכשיו להכניס להיסטריה את כל עם ישראל, אבל אנחנו לא חושבים לשנייה. זה כאן, זה כל טיסה כזאת היא בערך 0.8 מיליסיבר. שזה בערך צילום חזה אחד, אוקיי? ב-CT אנחנו מדברים על CT מוח, על משהו כמו אחד. במקום 0.8, 1 מיליסיבר. זה הסדרי גודל. בבטן וב-CT חזה, ובמיוחד בקרדיק CT והזרקות חוזות, הכמות שזה למבוגרים ולא לילדים, הכמות קרינה עולה. אבל בסדר גודל, ועושים כל מיני חישובים, גם בארצות הברית מדברים על 6 מיליסיבר ממוצע, קרינה מרדון שיש לך במרתף, ויחד עם זה. אז הפרופורציות הן לא רלוונטיות. זאת אומרת, החשוב הוא שמגיעים למרכז רציני, שבו מתייעצים ומחדדים את האינדיקציה, את הסיבה לעשות את ה-CT. ואם יש סיבה דחופה, הנושא של קרינה הוא פשוט לא רלוונטי. וגם כן, אם נקבל משהו מהקרינה, ואנחנו בני 40, 50, 60, זה יהיה כשנגיע לגיל 178. נכון? אני חושבת שקצת קרינה כן. להרוג את התאים, זה אולי דבר טוב. מילה אחת לגבי אולטרסאונד. אולטרסאונד הוא מאוד נוח לעשות בילדים. קודם כל הוא זמין, הוא זול, הוא נגיש. אפשר לבוא איתו למיטה של הילד ולא להביא את הילד למכון. אפשר להביא את האולטרסאונד לבית של החולה. ואני חושבת שזה ילך ויתפתח וגם פיתחו מכשירים. היום יש מכשירים בגודל של טלפון סלולרי. והטכנולוגיה היא כל כך טובה שברזולוציה שלהם היא מאוד גבוהה. אנחנו יכולים לראות חלק מהדמיה גם ממוחשבת בדרך הטלפון שלנו. עכשיו, היתרון של הילדים זה שאולטרסאונד מאוד אוהב נוזל. הוא לא אוהב שומן. הילדים, בגלל שהם קטנים יותר ואין להם שומן בטני, כמו שלרובנו יש, בגיל היותר מבוגר, אתה בעצם חודר יותר טוב. אז אנחנו משתמשים באולטרסאונד בכל המקומות שבמבוגרים משתמשים ב-CT בטן. וזה יתרון עצום. שאנחנו יכולים להשתמש בכלי הזה, אנחנו רואים יותר טוב, אנחנו יכולים לראות את המעיים, אנחנו יכולים לראות אפילו דברים... שנמצאים בחלק האחורי של הבטן, באזור של פסואס, באזור של העצמות, לגלות כל מיני אבססים. מה שאנחנו קוראים רטרופריטוניום. רטרופריטוניום, אנחנו יכולים, היכולת שלנו לראות בילדים היא מאוד גבוהה. אני כבר לא מדברת על מוח, בגלל שיש להם את הפתח, פתחים של הפונטנלה הקדמית והאחורית, המרפס, נכון? וגם אפילו דרך העצמות שהן כל כך רכות, בחודש הראשון לחיים, דרך המסטואיד, שזה העצם שנמצאת מעל האוזן, אנחנו בעצם יכולים לראות את המוח, לראות אם יש הידרוצפלוס, לעקוב באולטרסאונד, עמוד שדרה, אם יש איזו בעיה בעמוד שדרה, אנחנו יכולים להסתכל לראות איפה חוט השדרה מסתיים, אם הוא לא מעוגן כלפי מטה על ידי שומן. אין שום קרינה ושום חשש ושום דבר. ומילה אחת לגבי MRI עוברי.
אוקיי, אז עכשיו אתה נגעת בתחביב שלי. כן. הכי חשוב. במדינת ישראל האולטרסאונד הוא מאוד מפותח, וזה דבר ידוע, וסקירות מערכות, וכמעט כל גניקולוג יש לו זה. כאן אנחנו יכולים לראות את החיבור בין אולטרסאונד ל-MRI, וזה כל מיני טכנולוגיות של חיבור ביניהם. אבל פונים ל-MRI עוברי במצבים שבהם יש שאלה שעולה בסקירת מערכות. ומה שקורה היום זה שהמכשירים כל כך השתכללו. המיומנות של הסונוגרפיסטים בארץ היא כל כך טובה, שבעצם מגיעים גם על דקויות. אנחנו נמצאים בעידן שבו אפילו על פינסים מאוד קטנים, ואני יכולה לתת סיפורים של אנשים שבאות אליי עם CMV. עם הדבקה ב-CMV. CMV זה טיטומגליק וירוס, זה וירוס שאנחנו יודעים שיכול ליצור מומים בעובר. שהוא מאוד שכיח אצל ילדים, כולנו, חלק גדול מאיתנו נדבק, אבל אם אנחנו נדבקים בזמן שאנחנו בהיריון, אז זה יכול לפגוע, הוא אוהב את המוח של העובר, הוא יכול לפגוע בו. אז פעם היו עושים הפסקת הריון על כל מי שהייתה חולה ב-CMV, בכלל לא היו. היום אנחנו יודעים שבגלל שיש לנו את היכולת לראות מאותו באולטרסאונד, וגם אנחנו עושים MRI ורואים שאין איזו הפרעה התפתחותית, אנחנו בעצם יכולים למנוע את ההפלות המיותרות. וכאן נכנס ה-MRI העוברי במצבים שבהם מוצאים ממצאים שהם לא בטוחים במוח, ושמומצאים את זה ממצא שלא יודעים מה המשמעות שלו, אפשר לדקדק ולראות את זה בצורה יותר ברורה, ואולי לחסוך הפלות. לחסוך הפלה. אז מה שלא יהיה, אין מה לפחד מצילומים בילדים, בעיקר כשלוקחים את זה בחשבון, וכל אחד יודע בדיוק ויודעים ולחשב בדיוק לפי הגודל של הילד ולפי רמת הסיכון. תודה רבה לדוקטור ליאת בן סירה. תודה. אחרי הפרסומת בפינת טיפול אישי, איך מפחיתים את כמות התרופות אצל הקשישים? וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. בוקר טוב לכם, אנחנו עם עדכון החדשות. מחאת הנכים התחדשה הבוקר באזור מחלף הסירה שבכניסה להרצליה. כביש החוף נחסם מצפון לדרום באזור מחלף...